ברוכים הבאים לבית ספר שדה מעגן מיכאל, כמו שיש, ומתחילה פעילות יפה בנושאי צפרות וסביבה וחוגים לילדי הסביבה. אמנם לא באים ללון פה כמו שפעם, אבל את מקום האכסניה והמגורים יש היום פה מכינה קדם צבאית סביבתית. אנחנו נכנסנו לתחום בריכות הדגים של קיבוץ מעגן מיכאל, ובריכות הדגים אולי זה אנחנו לפעמים שוכחים, אבל הם נועדו בעצם לגדל דגים כדי שאפשר יהיה להתפרנס מזה, אבל הצפרים חושבים שזה בריכות הדגים זה רק בשביל הציפורים. ובאמת אחת הבעיות היא פה באמת הממשק שבין גידול דגים לבין צרכי הציפורים, וללא ספק יש כאן נושא ששווה דיון. אפשר להסתדר בדו-קיום חלקי, כי אין פה דו-קיום מלא, בין החקלאים שרוצים להתפרמס מהדגים, לבין הציפורים שרוצות לאכול דגים, לבין הצפרים וחובבי הטבע שרוצים גם לאכול דגים וגם לראות ציפורים. אלה שכפיות ים, הן מקננות על אי היונים שנמצא קרוב לפה. הן מגיעות לפה בשבוע השני של אפריל, והן נמצאות פה חצי שנה. אלה התמירונים. הן נראות כמו חסידות גבוהות כאלה. הפרפור מחפש, זאת עונת הכינון שלו, הוא מקנן במחילות בתוך הקרקע, מחילות אופקיות, אני מניח שנראה תקינים, ותראו, אם הוא יראה דגיג, הוא יצלוד אליו כמו אבן, תראו כמה אנרגיה הוא משקיע. עכשיו, כאשר הציפורים יורדות דרומה מאירופה, הן יורדות לדרום אירופה, מגיעות למכשול גדול, שזה הים התיכון, וזה גורם לרוב הציפורים פשוט לעקוף את הים התיכון משני הכיוונים שלו, חלק באזור ספרד, גיברלטר, וחלק אחר באזור ישראל. כחצי מיליארד ציפורים, זאת הערכה, אוכלוסיות שלמות של ציפורים שנמצאות שמקננות בצפון אירופה, חלקם אוכלוסיות שלמות עוברות דרך ארץ ישראל. כדי לדעת מה קורה עם הציפורים, אנחנו צריכים לעקוב אחריהם. רשתות שנקראות רשתות ערפל, הן מיוצרות במיוחד לציפורים. ציפורים הקטנות שקופצות בין הענפים, נתקלות, נתפסות, ואז אני רץ לשם כל איזה רבע שעה, 20 דקות, כדי שלא יקרה להם שום דבר ברשת. אני מכניס אותם לשקית. השקית הזאת היא משמשת הגנה, כי הציפור לא אוהבת את זה, היא רוצה לברוח. אם היא תשתולל בתוך קופסה מפלסטיק או מפח, היא פשוט תפצע את עצמה. והשקית היא יכולה להשתולל קצת, לא יקרה לה כלום. היא יכולה לנשום דרך השקית הזאת, כך שהיא מגיעה שלמה ובריאה אליי. ואז מה שאני עושה, אני שם לה טבעת קטנה, שעליה כתוב קודם כל אות, שאומר לי לאיזה ציפור זה מתאים. כדי שכל ציפור יש לה רגל אחרת, אני צריך לדעת לאיזה ציפור מתאימה אותה טבעת. לאחר מכן יש פה מספר, שזה כמו תעודת זהות, כמו רישיון לרכב. כל ציפור שאנחנו תופסים יש לה את תעודת הזהות שלה. הטבעת יושבת ככה על הרגל בצורה חופשית, היא מספיק קטנה כדי לא ליפול, אבל מצד שני היא לא פוצעת, לא משפשפת, לא גורמת לה שום נזק. המשקל שלה זה 10 גרם, ושומעים את הכל, ואתם תלכו פה לאורך הקנים, תשמעו את זה. אחרי שאני מדדתי את הכנף והזנב, אני בודק אם היא מקננת, אם יש לה איזה קטן דגירה. לקראת העונת הכינון היא מורידה את הנוצות כדי שיהיה מגע ישיר בין האור לביצים שהיא דוגרת, שלא יהיה בידוד, הנוצות זה בידוד. ואני בודק אם יש לה שומן, אני מכניס אותה פה לשקית ככה שנייה, ככה שלא תברח לי.
רושם את המשקל, והדבר האחרון, משחרר אותה.